היי, שלום לכולם, לי קוראים דרור, ואנחנו נלמד היום עם קבוצה של שחף. נלמד פתרון של משוואה בנעלם אחד, משוואות בשני נעלמים, וגם נושא של טריגו, הנדסה. בואו נתחיל בתרגיל הראשון. יש לנו פה תרגיל ראשון, 3 כפול x מינוס 8, מינוס 5 כפול 7 פלוס x, שווה ל-4x מינוס 11. אז מה שאנחנו עושים כדי לפתור את התרגיל, אנחנו קודם כל פותחים סוגריים. שימו לב שיש לנו פה סוגריים, אז אני חייב לכפול את המספר שבחוץ בשני האיברים שבתוך הסוגריים. אז אני מתחיל. 3 כפול x, 3x. 3 כפול, מה המספר הזה? מינוס 8 זה מינוס 24. גם פה אני מתחיל. מינוס 5 כפול 7 זה מינוס 35, מינוס 5 כפול x זה מינוס 5x. אתם רואים? אני פשוט כופל את מה שנמצא בפנים. ה-x הזה, איך אני יודע שזה מינוס 5x? שאלו אותי מקודם, איך יודעים שזה... זה פשוט, כביכול יש לי פה 1, אז זה מינוס 5 כפול פלוס 1x. אז מינוס 5 כפול 1x זה מינוס 5x. שווה... ל-4x מינוס 11. כאן מה שאני עושה, אני מסדר אותם לפי אגף של x'ים שווה לאגף של מספרים. אז בואו נסמן את כל המשפחה של ה-x'ים. הנה, סימנתי אותם. את כל החלק השני, שימו לב, של המספרים, נסמן אותם ככה. יש לנו פה סימון, ואז אני מעביר את כולם לאגף 1, את ה-x'ים לאגף 1 ואת המספרים לאגף שני. אוקיי? ואז יש לי ככה, 3x מינוס 5x. מה קורה ל-4x הזה שאני מעביר אותו? נכון, אונייה למינוס 4x שווה. העברתי את כל ה-x'ים לאגף 1, הנה פה זה אגף של ה-x'ים, אני משווה אותו למספרים. ואז אני משאיר פה את ה-11 מינוס 11 נשאר באגף שלו. ה-24 הופך להיות פה פלוס 24, מינוס 35 הופך להיות פלוס 35. יפה מאוד. ראיתם? העברתי את המספרים לצד אחד, ובצד שני יש לי פה את ה-X'ים. תן לי מחשבון בבקשה. מה שאני עושה, אני מחבר את ה-X'ים ביחד. 3 מינוס 5 מינוס 4, קיבלתי מינוס 6x שווה, גם פה אני מחבר את החלק השני, מינוס 11 פלוס 24 פלוס 35 שווה ל-48, אני מחלק במקדם של ה-x שהוא מינוס 6 בדיוק, ואז אני מקבל x שווה ל-48 חלקי מינוס 6, x שווה לכמה? 8. מינוס 8. יופי. אוקיי? אני עובר לתרגיל השני. יש לנו פה משוואה שהיא בשתי נעלמים. אגב, מי קיבל מינוס 8? תרימו את היד. יופי. יפה מאוד. אני עכשיו עובר לאגף, לחלק השני, לתרגיל השני שהיה לנו. 5x מינוס 2y שווה ל-10, 7x מינוס 4y שווה ל-מינוס 4. כאן אני צריך להגיע למצב שיש לי את אותו מספר. אז במה היינו כופלים פה לדעתכם? למעלה. אוקיי, ופה? 2. טוב, יכלתי לעשות, אגב, יכלנו לעשות את זה מספרים יותר קטנים, יכלתי רק לכפול רק את זה במינוס 2. אבל בסדר, ככה אתם למדתם, ואני אמשיך עם אותה, עם אותו דרך. מינוס 4 כפול 5x זה מינוס 20x, פלוס, שימו לב מה קורה עכשיו, 8y שווה מינוס 40. גם פה אני כופל 14x מינוס 8y שווה למינוס 8. שימו לב שה-y יורד, ואז אני רושם מינוס 20
פלוס 14 שווה מינוס 6x שווה למינוס 48. x שווה, אני מחלק אותו במקדם במינוס 6, נכון? 48 לחלק למינוס 6, נכון, x שווה ל-8. קיבלנו את זה, x שווה ל-8, אני מציב אותו באחת המשוואות. איזה משוואה אתם רוצים להציב? הראשונה. אז אני מציב, נציב במשוואה הראשונה, ב-5x מינוס 2y שווה ל-10, ואז אני מקבל 5 כפול 8 מינוס 2y שווה ל-10, אז יש לי פה 40 מינוס 2y שווה ל-10, נעביר אגף, מינוס 2y שווה ל-10 מינוס 40, מינוס 2y שווה למינוס 30, אני מחלק במינוס 2, y שווה ל-15. יפה מאוד, קיבלנו תוצאה סופית 8.15. יופי. ראיתם? כל מה שאני עושה עכשיו, אני אעלה אותו אחר כך ליוטיוב, ואתם תוכלו לראות את אותו פתרון, ותוכלו לראות את זה הלוך ושוב. אוקיי, אז עכשיו אני עובר לחלק האחרון, שהוא של ההנדסה. בואו נעשה איזה קו יפה כזה. הופ, מחקתי בטעות. יופי. ונתחיל. אוקיי, כאן שימו לב לתרגיל. יש לנו פה תרגיל, לפני שאני אתחיל את התרגיל, אני רוצה להראות לכם את משפט פיתגורס. מה אומר משפט פיתגורס? ואז לפי זה אנחנו נצליח לפתור אותו. כאן יש לנו פה ניצב, ה-A הזה זה נקרא ניצב, ה-B הוא גם ניצב, והחלק הארוך ביותר שנמצא מול ה-90 מעלות הוא נקרא יתר, נכון? שנקרא לו C. משפט פיתגורס אומר דבר כזה, ניצב A בריבוע ועוד B בריבוע ייתן לי את היתר בריבוע. כלומר, אם אני אקח את האורך הזה, איך יודעים? כי הוא צמוד, הוא צמוד. אגב, זה לא משנה האותיות. לאותיות, רבותיי, אין משמעות. זה יכול להיות לי פה W, או אני אקרא לו שטיווי. זה לא משנה. מבחינתנו אנחנו צריכים לדעת שה-A הזה זה צלע. צלע שנמצאת, שימו לב, מה שצמוד ל-90 מעלות, מה שצמוד ל-90 מעלות, מבחינתנו זה ניצב, וגם פה זה ניצב. מה זה יתר? יתר זה מה שנמצא מול 90 מעלות. אגב, היתר היא הצלע הארוכה ביותר, הצלע הארוכה ביותר במשולש. עכשיו, בואו נסתכל על המשולש שלכם, שהיה לנו בתרגיל, ופה זה קצת התבלבלתם. מה זה AB? מה הוא? ניצב או יתר? ניצב, נכון. ומהו BE? מהו? גם ניצב, נכון. שימו לב, ה-AE זה היתר. אז מה עשו הרבה, כמה מכם שהתבלבלו, רשמו שלקחו את האורקים האלה והתבלבלו במשוואה, משוואה של פיתגורס. עכשיו אני אראה לכם. AE, בואו נרשום אותה, שווה 26.5 סנטימטר. AB שווה 14 סנטימטר. עכשיו, בואו נסתכל על המשולש שלנו. המשולש שלנו, עכשיו אני צריך להשתמש בו במשפט פיתגורס. אז מה אני רושם? שימו לב. הניצב הראשון שהוא כמה? 14 בריבוע ועוד. הניצב השני, מה אני רושם אותו? אני לא יודע מה הוא. לא, לא 26.5. בואו נקרא לו B בריבוע, שיהיה לכם יותר קל. נגיד נקרא לו, נקרא לזה B בריבוע. בסדר? שיהיה לנו יותר קל. זה A, זה B וזה ה-C שלי.
כן, כן. אבל תכף תסתכל מה... תראו, בוא, אני רוצה לחדד את זה. אתם עד עכשיו למדתם משולשים כאלה פשוטים. אתמול, אגב, היה לנו תרגיל דומה לזה. אני רוצה לחדד את זה, אני רוצה לחדד. כאן אני ארשום 4 סנטימטר, הבי שלי הוא שווה 6 סנטימטרים, רוצים שאני אמצא את C. את זה למדנו שיעור שעבר. מה עשינו? מה עשינו? אמרנו A בריבוע ועוד B בריבוע שווה ל-C בריבוע. אז פה זה לא בעיה, למה? כי אני רושם 4 בריבוע ועוד 6 בריבוע, ייתן לי את ה-C בריבוע. נכון? נכון, זה למדנו. עכשיו איך אני פותר את זה? 4 בריבוע 16, 6 בריבוע זה 36, שווה ל-C בריבוע. בואו נחבר את זה. 16 ועוד 36, כלומר C בריבוע שווה ל-52, C שווה שורש של 52, כמה יצא לי? 7.21, כלומר זה שווה ל-7.21. זוכרים את התרגיל שהיה לנו תרגיל דומה לזה? חבר'ה, זה מובן? כן, בבקשה, מה השאלה? תשאל, אתה יכול לשאול, אני מקליט את זה וזה בסדר, אל תדאג. איברהים, אתה מבין? הבנת איפה הנקודה? אתה הבנת? לא, זה לא התשובה, זה סתם תרגיש שאני רציתי להראות לכם איך למדנו. הרי למדתם ניצב בריבוע ועוד ניצב בריבוע שווה ליתר. עכשיו. עכשיו. רגע, רגע, שנייה, אני אחזור לתרגיש שלנו. בוא נמחק את זה. נחזור לתרגיש שלי. תסתכלו בבקשה כולם. אם נחזור לתרגיל שלנו, שימו לב, תסתכלו על התרגיל, תסתכלו על המשולש שיש לנו. למשולש הזה, הנה זה, זה את התייחסו אליו. מה אמרתי? ניצב בריבוע, ועוד ניצב בריבוע ייתן לי את היתר בריבוע. אז שימו לב מה אני אומר, 14 בריבוע ועוד הניצב הזה שהוא B בריבוע יהיה שווה למה? מי יכול להגיד לי? יפה מאוד, נכון, ל-26.5 בריבוע. כי אני עובד לפי החוק, לפי הסדר, יפה, אני תמיד עובד לפי הסדר של משפט פיתגורס. הוא אומר ניצב בריבוע ועוד ניצב בריבוע ייתן לי את היתר בריבוע, תמיד. עכשיו, שלא תטעו בטעות, תרשמו 14 בריבוע ועוד 26 בריבוע, הוא לא ייתן לכם, הוא לא ייתן לכם, כי זה לא נכון. אני חייב ניצב וניצב. ניצב זה משהו שהוא צמוד, אגב, הוא צמוד, אם אתם יכולים להסתכל על זה ככה, הוא צמוד ל-90 מעלות. בסדר? ואז, תסתכלו בבקשה, אני אפתור את זה, ואז אני פותר, כמה זה 14 בריבוע? נכון, 196, ועוד B בריבוע, שווה 702.25. שימו לב, אני משתמש פה במשוואה עם נעלם אחד. עכשיו אני צריך למצוא את ה-B הזה. יפה, יפה, מי אמר? כן, יפה מאוד. יפה, אני צריך להעביר עכשיו את ה-96, לאגף השני. שימו לב, B בריבוע שווה 702.25 פחות 196. כן? הלכת לאיבוד או שבסדר? בסדר? העברתי את זה אגף, ועד אני עושה 725 פחות 196, קיבלתי B בריבוע שווה 506.25. איך אני מוצא מהו ה-B? שורש, יפה. B שווה לשורש 506.25. נתן לי 22.5. ה-B, מי ששאל מה זה ה-B, ה-B זה הניצב, B-E. רשמתי אותו באות אחת, שיהיה לנו יותר קל להבין. אוקיי? חבר'ה, אל תדאגו, זה יהיה לכם על הלוח, אתם תראו את זה. התוצאה, רבותיי, היא 22.5.
עכשיו, שואלים אותי רבותיי, מהו ההיקף? איך עושים היקף? נכון, זה ועוד זה ועוד זה. בואו נפתור את ההיקף. בואו נרשום. נמצא את היקף המשולש. אז נעשה. מה המספרים שהיו לנו שם? 26.5 ועוד. ועוד. נקודה 5 שווה ל... בוא נעשה ככה, 26.5 ועוד 63 סנטימטרים. זהו. מצאנו היקף ומצאנו את הצלע B. כן, בבקשה. שטח, למרות שלא ביקשו מאיתנו, זה גובה כפול בסיס לחלק לשתיים. אבל הוא גם ניצב. אני כבר אסביר את העניין של השטח.